לי גם לפני הרצאה שאף אחד לא מציג אותי, וביקשו שאני אומר כמה מילים על עצמי. אני לא רגיל לזה, אבל אז שמי מוטי הייבלום. אני חוקר במחלקה לפיזיקה לחומר מעובה. ביליתי בארצות הברית די הרבה שנים, 17 שנה. עבדתי במעבדות המחקר של IBM לאחר הדוקטורט בברקלי, ולאחר מכן חזרתי לפה במטרה לבנות מרכז שיחקור מזעור, ותכף על זה אני אדבר סך הכל, ביזור של רכיבים אלקטרוניים, אבל לא במטרה לעשות מזה ביזנס או דברים מעשיים, אלא יותר לחקור את הפיזיקה שקורית בהתקנים מאוד מאוד קטנים. לא שזה פסול לעשות מזה ביזנס, אבל זה לא מה שקרה באמת. אז מה שאני הולך לספר לכם עכשיו, בשעה הקרובה, זה פחות או יותר מה קורה עכשיו ולאן אנחנו הולכים, וזה, לאן אנחנו הולכים אני אדע הרבה פחות להגיד, אבל כמו שאתם יודעים, מהפכת המידע גורמת למזעור של רכיבים באופן דרמטי, ומזעור הרכיבים גורם גם למהפכת המידע. והדבר הזה משפיע על החיים שלנו באופן מאוד מאוד דרמטי, נכון? כולנו יודעים שהחיים שלנו מאוד מאוד שונים היום לאחר המיקרו-אלקטרוניקה, הננו-אלקטרוניקה שמתפתחת בקצב כל כך מדהים ומשנה את כל החיים, בקיצור. זה לא רק ההתקשרות בינינו, אבל את כל החיים. אז מה שהחלטתי לעשות זה לקחת אתכם דרך איזשהו מסע בזמן. בהתחלה זה יהיה מהיר ופשוט על המידע מתקופת קדם, המעבר לאט לאט להתקנים שהם עשויים מחומר מוצק, ולהראות לכם את הדברים המאוד מוזרים והלא אינטואיטיביים, שיכול להיות שכבר נאמרו לכם בהרצאות קודמות בפיזיקה, על התנהגות אותם רכיבים מאוד מאוד קטנים, שהם מתחילים לסמלץ באיזשהו מקום מולקולות או אטומים. אוקיי, אז נלך מהר דרך כמה שקפים התחלתיים, שלוקחים אותנו לשחר האנושות, ואנחנו התחלנו לספור, ומשם עברנו לזיכרון הראשון, נכון? ולאחר כך גם להשוואה. וקצת התחכמנו יותר, והתחלנו לזכור דברים אחרת, וגם לדעת איך להכפיל דברים. עצמות נפייר, זה אדם בשם נפייר שבנה איזה מין סרגל חישוב כזה, שלאחר מכן פותח והפך מכפלה לסכום של אלוגריתם של האיברים עצמם. כל הדברים האלה עדיין, כמובן, אתם רואים, היו בערך, זה תלוי מאוד עד כמה העין שלך טובה על מנת לחשב כאן. אבל אני למעשה, זה סרגל חישוב שלי. צבע השיער שלי, אני השתמשתי בו. ליאונרדו דה וינצ'י היה, הייתי אומר, תיאורטיקן מאוד גדול בדברים, הוא לא בנה אף אחד מהדברים האלה בכוחות עצמו, אבל הוא למעשה נתן איזשהו, בוא נראה, עשה סטימולציה לאנשים שאחר כך התחילו לבנות הרבה מאוד, ואני נותן כאן שתי דוגמאות, לייבניץ היה בתקופתו של ניוטון, וניוטון האפיל עליו, אם כי הוא היה מדען מדהים, וגם פסקל שהיה גם פילוסוף וגם פיזיקאי, שבנו מכונות חישוב קטנות לסכם מטבעות וכו'. כל הדברים האלה היו מאוד מכניים, שעבדו עם גלגלי שיניים. מהמכני לאלקטרומכני, זאת אומרת, זורם איזשהו זרם שמפעיל איזשהו ממסר, אוקיי? אז כולנו מכירים כנראה את האניגמה, לפחות שמענו עליה, שהייתה מערכת ההצפנה בתקופת מלחמת העולם השנייה של הנאצים. וכמובן, מיד בצד השני היו צריכים לנסות לפענח את זה, וכל הדברים שנעשו אז היו אלקטרומכניים. אז קרא לזה מחשבים ראשונים שהתבססו על איזושהי המצאה פולנית ישנה יותר, שנקרא בומבה, אוקיי? על ידי טורינג וולצמן. וזה, אני מכניס את כאן בתור קוריוז. אוקיי? גרייס הופר הייתה מדענית מחשב מאוד מפורסמת, דרך אגב, הייתה גם Rear General בנייבי, אוקיי? סופר מוכשרת, וגם אחת מנושאות המטוסים נקראת על שמה הופר, או הייתה נושאות מטוסים ישנה. אבל אם תסתכלו כאן, זה העתק מתוך דף נייר שנמצא בתוך הסמית'וניאן אינסטיטוט בוושינגטון, ואתם רואים כאן שיש כאן, אתם מזהים פה איזשהו זבוב מודק מצחת לצלוטייפ, שזה נקרא MOST, נכון? Relay number 70, panel day, MOST found in a relay, first actual case of bug being found.
אוקיי? אז הטענה היא שהיא הראשונה שהמציאה את המילה debugging, אוקיי? שאנחנו משתמשים בה עכשיו כל הזמן, אם כי המילה bug הייתה קיימת, אבל לא actual bug, אלא זה היה יותר שהיה תקלה. ואני קופץ עכשיו לתומאס אלווה אדיסון, אחד מגאוני האנושות, שהוא למעשה היה one track mind בנושא ההתחלתי הזה, לפחות שהוא רצה לייצר מנורת להט. זו המנורה עדיין שמשתמשים בה היום, שימו לב כמה שנים. לאט לאט אנחנו עוברים מזה עכשיו, אבל החזיקה מעמד הרבה מאוד שנים. ובקיצור, מה שהיא עושה סך הכל, שיש איזה חוט בתוך ואקום, המילה ואקום תחזור עוד מעט, או ריק, שהוא חימם אותו, בסיבה שהוא הוציא את האוויר מתוכו, שהחוט הזה לא יהיה חמצן שם והחוט לא יישרף, בגלל שהוא מגיע לטמפרטורות מאוד גבוהות, והוא יישרף, הוא יתחמצן ויישרף. אז יש לו חוט להט שם, ומפיץ אור. אבל באחד המקרים, אוקיי, במקרה נוכחה פה, אתם רואים את הצהוב הזה, אלקטרודה נוספת כאן, בתוך השפופרת הוואקום הזו, עם איזה חוט שיצא החוצה, והנה, הפלא ופלא, הוא מדד שם זרם. וזה לחלוטין לא היה ברור. איך זה, יש כאן משהו חם, ופה יש אלקטרודה, ויש ואקום ויש זרם. איך זה יכול להיות שיש פה זרם, עובר דרך הוואקום? ואקום בדרך כלל אנחנו מכירים את זה כמבודד, נכון? המילה מבודד תחזור לאחר מכן עוד פעם. ואז קראו לזה אחר מכן אפקט אדיסון, וקראו לזה בסוף הקרניים הקתודות, קראו לזה הקתודה. עכשיו, מה שלמעשה הוא עשה, אני פשוט מראה עוד פעם מה שהוא עשה. חוט להט, שחימם אפילו את עצמו, אלקטרודה, קתודה, קוראים לזה הקתודה נוספת, נפלט זרם, לא היה ברור מהו בתקופה ההיא, וזרם נמדד במעגל. אוקיי. טוב, מי שלקח את זה, למעשה אדיסון פיקשש את ההמצאה, לדעתי, הכי חשובה, שבסופו של דבר הייתה במאה ה-20, אוקיי? ומי שלקח את זה זה ג'יי תומפסון, שחקר את אותם קרניים קתודיות. ואני לא אכנס כאן בעריכות איך הוא עשה, אבל הוא בדק, הוא הפעיל שדה מגנטי, והפעיל שדה חשמלי להטות, וראה שהקרניים למוטות וכו' וכו'. ומזה, למעשה, בסופו של דבר, הוא גילה את האלקטרון. אוקיי? ואתם יודעים שהאלקטרון הוא בעצם, אני לא חושב על המצאה יותר חשובה מהמצאת, או גילוי, לא המצאת, האלקטרון אי פעם. וזה אותו ייצור קטן שמשנה את כל חיינו היום. בגלל שהוא אחראי לזרם החשמלי. שלא לדבר שהוא מרכיב את האטומים וכו' כמו שנראה, אבל עקרונית הוא קיבל כמובן פרס נובל, אבל אני כאן מצטט משהו שהוא עשה איזשהו טוסט ואמר, to the electron may never be of any use to anybody. אבל הוא התכוון לזה ברצינות. זאת אומרת, יש את הקול שלו מוקלט. ועד כמה אדם חכם כזה טעה, אוקיי? האלקטרונים, הם המרכיבים של האטומים, וכולנו למדנו בבתי ספר, נכון? שיש אורביטלים, קראנו לזה, וקליפות, ואלקטרונים יושבים בקליפות, נכון? והם גם מוליכי הזרם החשמלי, כאשר אני לוקח ומחבר הרבה מאוד מהאטומים, אחד ליד השני בתור איזשהו מוצק, מוליך, אז האלקטרונים האלה, איכשהו שנמצאים בתוך האטום, קופצים למעשה החוצה, מהאטום החוצה, והם נעים באופן חופשי מסביב, ויש כאן איזו אילוסטרציה שאותם, מה שנקרא free electrons, בגלל שהם משתחררים, הם בסביבה, הם לא מתרחקים יותר מדי מהפרוטונים, אבל הם נעים בסביבה, והם למעשה אחראים לזרם החשמלי, אוקיי? וזה למעשה תחילת עידן האלקטרוניקה, המיקרואלקטרוניקה, הננו, whatever you want, וזה צעד מאוד גדול לאנושות, אוקיי? עכשיו, אותם שפופרות קתודיות, שמכילות ואקום בתוכם וכולי, אוקיי? הם למעשה היו התקנים הראשונים, גם מגבירים וגם, אפשר להגיד, מפסקים, on-off ראשונים. אז למעשה המערכת שעד היום למעשה מי שאודיופיל שמשתמש במגברי שמע מאוד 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 טובים, אז הם משתמשים עדיין בשפופרות. לא הולכים אפילו לטרנזיסטורים, בגלל שיש להם תכונות מיוחדות של לינאריות וכולי, שהן עדיין קיימות, והן אפילו היום הרבה יותר יקרות מה שהיו בעבר. אז מה זה הטריודה? עכשיו אנחנו מתחילים ללמוד קצת פיזיקה מכאן ואילך. אז הטריודה זו אותה דיודה, אותה two element שראיתם קודם, שהוספנו שריג מאוד חדיר. זאת אומרת, הוא מאוד מאוד דק, יש המון כלום מאשר מתכת שם. שריג מתכתי, ואם אני לא שם מתח, אז הוא למעשה לא קיים. אותם אלקטרונים שאדיסון גילה, ולאחר מכן תומפסון למעשה הוכיח שהם אלקטרונים, חודרים דרך השריג הזה, קראתי לו פה רשת, כמו שהיא לא קיימת בכלל.
אבל אם אני מפעיל עליה מתח שלילי, ולא הספקתי להגיד שהאלקטרון יש לו מטען שלילי. זה עניין של הסכם בלבד, אפשר להגיד לו גם, זה משהו היסטורי, אפשר להגיד לו גם שיש לו מטען חיובי, זה לא משנה בכלל, אוקיי? אבל אם יש לו מטען שלילי, אני שם מתח שלילי על השריג, והאלקטרונים אז נדחים מאותה אלקטרודה. זאת אומרת, אני יכול על ידי לעבור ממתח אפס למתח שלילי, להפסיק את הזרם. וזה יכול לקרות הרבה יותר מהר מה שאני מפעיל איזה מפסק, שהוא מכני בדרך כלל, והוא יחסית איטי. אז יש לי כבר עכשיו מפסק, הלוא המחשבים בדרך כלל, כמו שאנחנו יודעים, עובדים בדרך כלל עם מפסקים, שנותנים לי 0 או 1, נכון? עד היום לפחות. והנה יש לי כאן מפסק שהוא גדול ומחממים אותו וכולי, אבל הוא יכול להיות הרבה יותר מהיר. אוקיי? כזו נראית היום שופרת היום, שהיא מרכיבה עוד רכיבים נוספים שלא חשובים ברגע זה. אז המחשבים האלקטרונים הראשונים, אוקיי, לא האלקטרומכניים, אבל האלקטרונים, הם כבר מבוססים על שפופרות קתודיות. הנה דוגמה, וזה היה אניאק מיד אחרי מלחמת העולם השנייה, שזה גם חדרים מאוד מאוד גדולים, הספקים מאוד מאוד גדולים, קירור מאוד גדול וכו' וכו'. אוקיי, וגם במכון ויצמן, ישנו כאן המחשב של וייצק, שהוא גם כן מורכב משפופרות, אוקיי? 1955, אלה היו הדברים היחידים. התחילו, כמו שתראו עוד מעט, התחילו כבר מוליכים במחצה, אבל אז היה למעשה, תכף אמרתי מילה גסה עכשיו, מוליכים למחצה, תכף אני אסביר את זה, אבל התחילו מצב מוצק, אבל כל השפופרות דעכו והמצב מוצק התחיל. ועכשיו אני רוצה להתחיל לדבר על תחילתו של עידן המזעור. שפופרות קשה מאוד למזער. שפופרת גדולה, עם חוט להט בפנים וכולי, ומאוד מאוד קשה למזער את השפופרות האלה. אוקיי, הטרנזיסטור הראשון הומצא ב-1947, אוקיי? וזה ממש הומצא, בגלל שלא היה קיים קודם. זאת אומרת, אנשים עבדו על זה מספר שנים, וכאן הוא מאוד מאוד גדול, זה סדר גודל של כמה סנטימטרים. זה הטרנזיסטור הראשון, שהוא היה עשוי מגרמניום, ומיד לאחר מכן עשו אותו גם מסיליקון, שהם פשוט אלמנטים, כן? יסודות בטבלה המחזורית, בעמודה הרביעית, אוקיי? יש להם 4 אלקטרונים למעשה בפס ההולכה החיצוני, אוקיי? והחומר הזה, שהוא גרמניום או סיליקון שונה, סיליקון זה זכוכית, חול, נכון? זכוכית וחול זה סיליקון דיאוקסייד, זה חומצת הסיליקון, נכון? תחמוצת הסיליקון. וגרמניום משתמשים היום הרבה פחות, בגלל שסיליקון הרבה יותר טוב מגרמניום, לפחות המטרות שאני אדבר עליהן עכשיו. והוא לא מוליך והוא לא מבודד, ולכן הוא נקרא מוליך למחצה. עכשיו, מה זה מוליך למחצה ומה זה מבודד? מה זה מוליך ומה זה מבודד אתם יודעים, נכון? אנחנו מזרימים זרם כדי להדליק נורה, ואנחנו מפסיקים זרם, ואנחנו לא מתחשמלים שיש לנו איזה משהו מבודד, נכון? והמוליך למחצה הוא איכשהו in between, הוא ביניהם, אבל תכונתו המיוחדת, שאפשר לשנות את מוליכותו בהתאם או מתח שאני אפעיל באיזשהו אופן, כמו שתראו, או שאני גורם לאיזה זיהומים שאני מכניס פנימה ומשנים את המוליכות שלו. אז אני יכול לגרום לו להיות מוליך לא רע בכלל, וגם מבודד לא רע בכלל, אבל אף פעם הוא לא יהיה ממש מוליך וממש מבודד. מבודד אני לא יכול לשנות את הבידוד שלו יותר, ונחושת אני לא יכול לשנות את המוליכות שלה. ולכן המוליך למחצה הוא כל כך שימושי. והנה למשל, אני אתן לכם דוגמה, איך אני משנה את המוליכות של מוליך למחצה, גרמניום. אז זה הגרמניום, אוקיי? זה גביש גרמניום, ומה שאני עושה, אוקיי? אני בסך הכל מחליף את אחד האטומים, כמובן אני לא מחליף אחד, מחליף הרבה מהם, אבל מחליף את אחד מהאטומים בזרחן. והזרחן יש לו 5 אלקטרונים, פס הערכיות שלו, אוקיי? ואם יש לו 5 אלקטרונים, האלקטרון האחרון לא מצליח להתקשר בקשרים קוולנטיים עם האחרים, אז הוא לא מוצא את עצמו נוח לו שם, ואז הוא יוצא מהגרעין, הוא יוצא מהאטום. הוא לא מתרחק נורא, אבל הוא די חופשי לנוע. ואם אני מפעיל מתח, ויש לי כאלה לא רק זרחן אחד, אלא יש לי די הרבה, אז יש לי אלקטרונים נוספים שהוספתי לחומר, שהם מהווים לי את הזרם החשמלי. ואם אני שם יותר מהזרחנים, אז יש לי מוליכות גבוהה יותר. אז זו דוגמה לשינוי מוליכות על ידי אילוח, זיהום, דופינג. אוקיי. עכשיו, הטרנזיסטור, כמפסק אלקטרוני, מאוד דומה בהיגיון הפעולה שלו, כמו אותה שפופרת טריודה שהראיתי לכם קודם לכן. אז ככה נראה הטרנזיסטור היום, ממש, בכל הדברים שאתם נושאים על גופכם היום.
יש המון מהטרנזיסטורים האלה, ופחות או יותר הם נראים ככה. אוקיי? אז אתם רואים כאן, יש לי תמיד, מה היה לי שם? 3 אלקטרודות. היה לי קתודה, היה לי אנודה, והיה לי איזה רשת באמצע. ברשת לא זרם זרם אף פעם, אוקיי? והזרם זרם מהקתודה לאנודה. גם פה, כאן קוראים לזה מקור ושפך ושער, אוקיי? אבל זה אותו דבר, זה מחליף את הקתודה, זה מחליף את האנודה, וזה מחליף את הסריג, את הרשת הזאת. ועל מנת שלא יזרום זרם, זה מאוד חשוב, עכשיו תזכרו את זה, אני מוסיף כאן מבודד. אני אראה לכם למה, בגלל שלקראת הסוף אני אראה לכם מה קורה היום בהתקנים קטנים עם אותו מבודד. אז המבודד הזה מונע, אבל כשאני מפעיל עליו שדה חשמלי, השדה החשמלי יכול להשפיע על תנועת האלקטרונים בגרמניום או בסיליקון למטה. אז אם אני לא שם מתח, ואני שם פה מתח חיובי לעומת כאן, אלקטרונים יוצאים מפה ומגיעים לפה. אבל אם אני שם עכשיו מתח שלילי עליו, כמו ששמתי על הרשת ההיא שם, אוקיי? אז היא יוצרת כאן פוטנציאל שלילי, והוא מספיק חזק כדי למנוע מאלקטרונים להגיע מהמקור לשפך. אז גם כן, on-off, אותו דבר כמו שהיה בשפופרת, אוקיי? בשפופרת הוואקום. אוקיי? זה ממש לא מסובך. אוקיי, מהפכת הטרנזיסטורים התחילה פחות או יותר מאז, והיא ממשיכה עד היום. אז אלה הטרנזיסטורים המאוד ראשונים שנבנו, והטרנזיסטורים שנבנו, בשנות ה-50 גם, נראו בערך בצורה כזו. אוקיי? כל אחד היה, אתם רואים, 3 רגליים, אוקיי? כמו שראיתם כאן קודם. הרגל המרכזית הייתה תמיד אותו גייט, אותו שער, אוקיי? ואז כשבנינו מעגלים, לקחנו טרנזיסטור אחד וטרנזיסטור שני, שמנו על איזה מעגל וחיברנו חוטים ביניהם, ושמנו נגדים וקבלים, והיו מעגלים, אוקיי? המהפכה הנוספת לאחר מכן, סליחה, רק קפצתי על זה שכמובן הם קיבלו על הדבר הזה פרס נובל, האנשים האלה, ורק לציין שג'ון ברדין הוא הפיזיקאי היחידי שקיבל 2 פרסי נובל בפיזיקה. היו אנשים שקיבלו 2 פרסי נובל, אבל לא בפיזיקה, באותו תחום. אוקיי, אז עכשיו מה עשו? מה עשה למעשה אנשים קילבי ונויס? הוא זכה לקבל פרס נובל לא לפני הרבה שנים, אבל הוא נפטר קודם לכן. מה שהם החליטו לעשות זה למה לי לקחת את הטרנזיסטורים, לעשות אינקפסולציה לכל אחד מהם ולחבר אותם עם חוטים, למה לא נבנה את כולם על הסיליקון? אוקיי? זאת אומרת, במקום לחבר טרנזיסטורים בדידים ביניהם, נעשה במקשה אחת, נבנה את כל הטרנזיסטורים ואת המוליכים ביניהם, ואת הנגדים שצריכים להיות שם וכו' וכו', על פרוסת הסיליקון. ולזה קוראים מעגל משולב, Integrated Circuit, שבטח שמעתם את השם הזה בעבר. אוקיי? ואלה היו, הוא קיבל למעשה את הפרס נובל על 4 טרנזיסטורים שהוא שם על אותו סיליקון, זה הכל. התחלנו מ4. אוקיי? ואותה עכשיו, יש לנו עכשיו, אנחנו מייצרים כאן את הפרוסות האלה בסיליקון, זה מעגל, כאן ישנם מעגלים משולבים, ואז ריבוע אחד קטן יוצא מכאן, ואנחנו מכניסים אותו לתוך אותו ג'וק שאנחנו מכירים אותו, שמכניסים אותו לכאן, והוא למעשה, נניח, ה-CPU של המחשב שלנו. עכשיו, המעגלים המשולבים האלה, זה מה שהולך ומתפתח ונדחף ומתקדם כל הזמן. זה המרוץ. אז אתם רואים שב-1970 יש כאן מעגל משולב של אינטל, אוקיי? וזה בערך סנטימטר אחד, אז יכול להיות שזה בסדר גודל של אינץ' או משהו כזה, וכאן נכנסו אז כמה אלפי טרנזיסטורים, וואו, הרבה מאוד. לעומת כמה אלפי שפופרות שהיו צריכים לתפוס כאן חדר גדול עם הקירור של כל אחד וכולי. והיום אנחנו כבר נמצאים במערכת כזו אין לי רזולוציה מספיק לשים אותה כאן, שיש כאן 1 מיליארד טרנזיסטורים. אז אם כל הגודל הזה נשאר עדיין להיות 2 אינץ' או משהו כזה, או 1.5 אינץ', ויש שם 1 מיליארד טרנזיסטורים, believe it or not, כל אחד צריך להיות קטן מאוד מאוד, נכון? כדי שכולם ייכנסו פנימה, וכאן יש למעשה עיר שלמה, שאף אחד מהאנשים שתכננו את זה לא מכיר את כל מבואות העיר הזו. בגלל שיש כאן מערכת זיכרון ומערכות אנלוגיות וקלוק ומה שאתם רוצים כאן, ויש יחידות שלמות, אנשים, קבוצות שלמות שמתכננות לכל אחד מהריבועים הקטנים האלה, ובסוף הכל צריך לנגן ביחד עם איזה מנצח שהוא הקלוק שלנו. זאת אומרת, הדברים האלה עכשיו כבר מאוד קטנים, נכון? זה כבר מה שקורה, אתם נוכחים בזה יום-יום, ומה שאני הולך להמשיך ולספר לכם, איך הלאה, מה קורה ממש כבר בימים אלה. עכשיו, למה אנחנו ממשיכים למזער? למה? הסיפור ברור, אנחנו תמיד רוצים יותר,
נכון? תמיד. זה אופי האדם, אנחנו תמיד רוצים יותר, והמזעור משיג את זה. ועכשיו מגיעים למצב שזה כל כך קטן, קשה לפזר אפילו את החום מתוך אותם מיליארדי טרנזיסטורים שם. הבוטלנק יכול להיות רק החום, ולא הקטנה של אותם דברים, שתמיד הטכנולוגיה תנצח. תמיד הטכנולוגיה תמצא דרך להקטין דברים. אז רק להגיד לכם, לסבר את האוזן, מיקרון. אני אומר, אנחנו אומרים סאב-מייקרון, מייקרו-אלקטרוניק, מייקרו. אז מיקרון זה אלפית המילימטר. וכאשר משתמשים בננו, אז מיקרון זה 1000 ננו. אוקיי? אז יש ננו, אוקיי? ננומיטר, אוקיי? מייקרומיטר, פי 1000, הולכים עוד פי 1000, זה מילימטר, ועוד 1000 זה מטר. אז עכשיו אנחנו פשוט, איפה אנחנו נמצאים היום? זה בערך 200 מיקרון זה אולי שערת אדם, 100 מיקרון זה שערת אדם, קוטר שערת אדם, 5 מיקרון בסביבות שנות ה-90, כשאני הגעתי למכון ויצמן, אז כבר היינו בסביבות 2 עד 1 מיקרון, 1990, ועכשיו אנחנו כבר נמצאים ב-0.03 מיקרון, זה 30 ננומטר, שזה פחות או יותר כבר גודל של החלקים של ה-DNA, אוקיי? או גודל של וירוס, אוקיי? הרבה יותר קטן מתא של אדם ויותר קטן מחיידק. יש כאלה מיליארדים, וכולם צריכים לפעול. זה פשוט די מדהים איך הדברים האלה עובדים. סתם דוגמה מהמעבדה שלנו, הייתי צריך משהו שאנחנו עושים דברים כאלה, את יודעת, שזה המיקרון, דברים כאלה, אז הדברים נראים בעין כמו איזשהו פסל, אוקיי, מפוסל בתוך החומר. במקרה הזה יש כאן כל מיני מתכות שיושבות על, במקרה הזה זה משהו שהוא לא סיליקון, זה גליום ארסנייד, אבל המתחים שאני מפעיל על כל המערכות האלה מכוונים את האלקטרונים לכיוונים שאנחנו רוצים שהם ילכו בהם. אז רק עוד פעם, סאמרי, בשנות ה-50 הטרנזיסטורים התחילו ב$45 לאחד וירדו ל$2, והיום כל טרנזיסטור עולה בערך 1 חלקי 100,000 סנט. אבל זה ברור, בגלל שאם תיקחו את המעגל המודפס שמכיל מיליארד וזה עולה $200, אז תקבלו את המספר הזה. אוקיי? אז זה לא כך מפתיע הדבר הזה. ובכל שנה, ניסיתי לעשות הערכות, מיוצרים בכל שנייה כ-20 מיליארד טרנזיסטורים בכל שנייה בעולם. אוקיי, אז זה אדיר, אוקיי? טוב, עכשיו, בטח שמעתם גם על חוק מור, אוקיי? אותו חוק, קצת מצחיק לקרוא לזה חוק, הוא פשוט, כאשר היו רק מספר קטן מאוד של טרנזיסטורים, הוא אחד ממייסדי אינטל, אמר שבערך כל 18 חודשים הסיבוכיות מוכפלת. וסיבוכיות יכולה להתרגם גם שהגודל קטן בפקטור 2. אוקיי? ובאמת, זה מה שנקרא self-fulfilling prophecy. זאת אומרת, זה משהו נבואה שמגשימה את עצמה, בגלל שכל התעשייה מנסה לשבת על הקו הלוגריתמי הזה כל הזמן. ואתם רואים באמת שיש כאן קו, שהוא חזה את זה מפה. אבל אנחנו ממש יושבים על הקו הזה כל הזמן, ואלה מעבדים של כל מיני חברות השונות, כולל many of them של אינטל, והשאלה כאן בסופו של דבר, עד מתי? אוקיי? הקו הזה לא יכול להמשיך forever, בגלל שאם הייתי מצרטט לכם את הגודל, אז הגודל היה הולך ויורד. נכון? בסוף אני מגיע למשהו מולקולרי. זה קצת קשה עדיין לעשות טרנזיסטור ממולקולה בודדת, יכול להיות שימצאו דרכים לעשות את זה, אבל באיזשהו מקום, מה הולך לקרות? בזמן לפחות הקרוב. יותר מ5 שנים אין לי שום מושג מה שיקרה. גם 5 שנים, זה נראה לי די מעורפל. אז השאלה היא עד מתי. אז מה שאני טוען שככל שהמזעור ילך ויגדל, הטרנזיסטור יתקרב לגדלים שהם נורא קטנים. אני קורא לזה כאן מולקולרי. אוקיי? והשאלה אם כאשר הוא יהיה כל כך קטן, האם הוא יתנהג על פי המודל הקלאסי שאנחנו מכירים. מה זה מודל קלאסי שאנחנו מכירים? אנחנו מכירים חוקי ניוטון. למדנו אותם בבית ספר, נכון? אנחנו יודעים מה קורה אם לוקחים כדור, מגלגלים אותו במישור משופע, או שאנחנו זורקים, או איך שהפגז טס וכולי, ואיך מטוס טס. את הדברים אנחנו מכירים. והשאלה שאותם טרנזיסטורים ושפופרות עבדו לחלוטין בהתאם למה שאנחנו הבנו במודל הקלאסי. יותר של חלקיקים שנעים ונוסעים על גבם מטען, אוקיי? והם נשאי הזרם החשמלי. אבל הפיזיקה הקלאסית, כמו שבטח יש לכם שמועות כאלה, לא, היא כבר לא תקפה בממדים מאוד קטנים. אז אני הולך קצת לדבר מה קורה, אוקיי? עכשיו, בזמנו זה לא כל כך היה ברור. אני הולך, לא הרבה, אוקיי? אני הולך למקסוול,
אבי למעשה התורה האלקטרומגנטית, הוא בנה את המשוואות האלקטרומגנטיות למעשה. והוא למעשה, אני לא בטוח שזו הייתה דעתו האישית, אבל הוא ביטא את רוח הדברים בתקופה הזו, ואני אקרא, בעוד כמה שנים, זה היה בשלהי המאה ה-19, בעוד כמה שנים כל נוסחאות הפיזיקה תהיינה ידועות, וכל הקבועים הפיזיקליים יהיו ידועים ברמת דיוק זו או אחרת, ומה שיוותר לאנשי המדע לעשות יהיה לחשב את אותם קבועים ברמת דיוק גבוהה יותר. זהו. זאת אומרת, אין יותר, הפיזיקה ברורה וידועה. זה היה הלך המחשבה עד לתחילת המאה ה-20. ולכן, בתחילת המאה ה-20 עדיין היו מספר גדול של תופעות שאי אפשר יהיה להסביר אותן על ידי הפיזיקה, מה שאני קורא הקלאסית. ואני אתן כאן כמה דוגמאות, ואותם אני אתקיף לאחר מכן. אוקיי, למשל, אפילו המודל הקלאסי של האטום. כבר ידענו אז שיש אלקטרונים, אוקיי? לקראת התחלת המאה ה-20, בסוף המאה ה-19, אחרי ג'יי תומפסון, שיש אלקטרונים, הם מסתובבים בגרעין, יש בקליפות, אבל אם הם מסתובבים מסביב, אז יש לך מטען שהוא מסתובב, ואתם יודעים שיש לו אז תאוצה לעבר הגרעין, נכון? יש לו איזשהו כוח, הוא מסתובב, אז יש לו תאוצה צנטריפטלית, ואז זה ידוע שאלקטרון כזה צריך להקרין. צריך להקרין אנרגיה החוצה, אוקיי? ואם הוא מקרין אנרגיה, הוא צריך לקרוס לעבר הגרעין. הוא מאבד אנרגיה, הוא צריך לקרוס פנימה. אבל כמו שאתם יודעים, הוא לא קורס, אטומים עדיין קיימים, נכון? אנחנו חיים, הם קיימים. דבר אחר, אנשים לקחו ויראו גם אלקטרונים לעבר המוצק. והמוצק, כבישי מוצק נראים בצורה כזאת, זה מודל של איזשהו מוצק, אוקיי? ואז אתה מצפה שאלקטרונים יגיעו, יתנגשו בכל הדברים האלה, נכון? ויגיעו באיזשהו אופן שהוא מפוזר אקראית על המסך. אבל כאשר עשו ניסיונות כאלה, קיבלו דוגמאות כאלה יפהפיות. אני קצת משקר פה בגלל שאני מראה לכם תמונות שהן הרבה יותר עכשוויות מהתקופה ההיא, אוקיי? אבל זה רוח הדברים. שהיו דברים רבים שלא ברורים, ובחרתי כמה דברים שאפשר לסבר את העין ואת האוזן, וקיבלו כאן תמונות מאוד מאוד יפות, מאוד מאוד סימטריות, שלא יראו כאן שיש כאן המון כדורים שהתנגשת בהם בדרך וקיבלת משהו נורא מפוזר. ולמשל, גם כאלקטרונים במוליך אידיאלי, יש אלקטרון מוליך אידיאלי, הנה כל האטומים מסודרים, ואז האלקטרון היה צריך לנוע עקרונית, אוקיי, לנוע מסביב, לקפוץ ממקום למקום, ואיזשהו מקום להתקע כאן באיזשהו מקום. זאת אומרת, לזוז מאוד לאט, איך הוא בכלל עובר מקום למקום. אבל הסתבר בסופו של דבר, הרבה יותר מאוחר, שכאשר אתה נמצא בגביש מאוד טהור, בלי שום זיהומים נוספים, אז האלקטרון למעשה נע ללא שום התנגשויות. הוא נע בליסטית בחומר. איך הדבר הזה יכול להיות? אם יש כל כך הרבה אטומים, כל כמה אנגסטרום יש אטום. כאשר אנגסטרום זה עשירית הננומטר. אז זה צריך להתנגש כל הזמן, ועדיין הוא נע חופשי לחלוטין. ואני אתן עוד דוגמה אחת. זו הדוגמה הקלאסית ביותר. ואני קצת אתן, לפני שאני אתן את הדוגמה הזו, ניסוי שני הסדקים, שיכול להיות שרבים מכם שמעתם עליהם, מה אנחנו יודעים לגבי שני סדקים. אז בואו נתחיל דבר ראשון בשני סדקים קלאסיים. אני יורה כדורים קלאסיים לעבר קיר. התמונה הזו היא צפויה, נכון? הכדורים יעברו דרך הסדקים האלה, ואני אקבל למעשה את העתק של הסדקים על הקיר. עכשיו אני רוצה לעבור מה קורה, זה ניסוי שני הסדקים לחלקיקים, קלאסיים. עכשיו אני רוצה לעשות את אותו ניסוי עם גלים. אז יש איזה אמבט, אני זורק איזשהו אבן לפני שני הסדקים האלה, ואני מקבל גלים כדוריים או צילינדרים שמתקדמים, מחזקים זה את זה, מחלישים זה את זה, ואני מקבל על הלוח את התמונה הזו, שהיא תמונת התהפכות. נכון? כל זה אנחנו זוכרים גם מבית ספר. ועכשיו מה שאני רוצה לעשות, אני רוצה לקחת כדורים אחרים, שהם קטנים ואלקטרונים, ולשים אותם בתוך מקום, בתוך ואקום או משהו כזה, ולבדוק, לעשות את אותו ניסוי בדיוק עם אלקטרונים. נכון? ובואו נעשה את הניסוי הזה. אוקיי? אז זה ניסוי, קודם זה היה סימולציה, זה ניסוי אמיתי שהתבצע במיקרוסקופ אלקטרוני, על ידי טונומרה ביפן, באיטאצ'י, ואני פשוט, הניסוי הזה נמשך הרבה מאוד זמן, אני רק קיצרתי אותו ל-20 שניות. 20 שניות, איסוף של דאטה, וראשית אתה לא רואה את שני הקווים האלה של אלקטרונים מופיעים על המסך, אבל אתה רואה פיזור על המסך, אוקיי? התחלתי, ואם אתה ממתין קצת, אתה רואה יותר מזה.
אני בכוונה נהיה בשקט לאיזה רגע, כדי שתעכלו את הדבר הזה. א', מה שאני רק רוצה להוסיף, שכל אלקטרון נורא בעצמו. זה לא סטרים של אלקטרונים שאחד אומר, אתה תלך לפה, אני אלך לפה. יש אלקטרון אחד, הפסקה, הוא מגיע למסך. אז אלקטרון שני יוצא, אין לו שום מושג מה האלקטרון הראשון עשה לפניו. ואז הדבר הזה קורה, לוקח הרבה מאוד זמן. אלקטרון, אחרי אלקטרון, אחרי אלקטרון, אוקיי? ואתם רואים שהם מסתדרים בלי שהם דיברו עם אחד השני, הם יוצאים בכלל מאיזה חתיכת מתכת חמה, הם בכלל לא יודעים שום דבר אחד על השני, הם מגיעים ומסתדרים בצורת התהפכות, אוקיי? אני חושב שזה נבחר לניסיון, לא דווקא זה, אבל ניסיון שני הסדקים נבחר לניסיון שהצביעו עליו הכי הרבה אנשים ב100 השנים האחרונות. ועד היום, אנחנו לא מבינים אותו. אנחנו לא מבינים את הדבר הזה, אני חושב שצריכים לקבל את זה בתור משהו שקיים. אבל אף אחד לא יכול לשאול אותי למה. אתה יכול לשאול אותי איך, אבל למה אסור לשאול במקרים האלה. אז זה דבר מדהים, אוקיי? ואני רק רוצה שתעכלו עד כמה הדבר הזה מדהים, שחלקיקים הוא יצא בתוך חלקיק, כל נקודה פה הוא הגיע בתוך חלקיק, בגלל שהוא עושה קליק על המסך. זה פוספורס סקרין ויש עליו אור שיצא מנקודה מסוימת. והוא יצא בתוך חלקיק משם באיזשהו, הגיע למסך, עבר דרך שני סדקים ועשה תמונת התהפכות. זאת אומרת, האלקטרונים מגיעים למסך כחלקיקים, הם מסתדרים בתמונת התהפכות גלית שאנחנו מכירים אותה, אוקיי? אז באיזשהו מקום, איכשהו הם יצאו, הפכו לגלים, הפכו בחזרה לאלקטרונים. אוקיי, אז הדבר הזה, האם האלקטרונים הם חלקיקים או גלים, זה מאוד מאוד תלוי במה שקורה סביבם. עכשיו, היות ולא מובן איך חלקיק עובר בו זמנית בשני הסדקים, אוקיי? אז בואו ננסה פשוט להציץ. נסתכל, נעמוד מהצד ונסתכל באיזה סדק זה עובר. זה לא ייתכן, אז נראה שהם עברו, איכשהו התפצל, עברו שני סדקים, אבל בואו נציץ אחד אחד. אז עכשיו אני רוצה רק לראות אם הסימולציה הזאת תעבוד, היא לא עבדה לי תמיד. עכשיו, מה שקורה כאן, זה סימולציה, זה למעשה אנימציה, לא סימולציה, אנימציה של שני סדקים, ולמעלה יש דיטקטור. הדיטקטור הזה בודק אם החלקיק עבר משמאל או מימין, הוא נקרא Which Path Detector. Which Path Detector. אוקיי? אז אם עכשיו אני מפעיל אותו, אוקיי? אז בואו נראה מה שקורה, אם זה עובד. זה עובד. אז אני יורה אותם, ויש לי Which Path Information שזורמת למעלה, ואני מסתכל על המסך, קיבלתי התנהגות קלאסית לחלוטין. אז אתם יכולים להגיד, עכשיו מה קורה? אני אוריד אותו, הורדתי אותו מלמעלה, וקיבלתי התהפכות. זאת אומרת, הניסיון לבדוק איפה עבר החלקיק, גרם לכך שהוא יתנהג כחלקיק. ואם אתה סוגר את העיניים, בוא נאמר ככה לרגע, ואתה לא בודק איפה עבר החלקיק, הוא יהפוך הוא יראה לך התנהגות גלית. זאת אומרת, ההתבוננות בחלקיק, באלקטרון במקרה זה, תמיד מפריעה. אוקיי? עכשיו, לכן גם אנחנו לא נתקלים בחיי היום, למה אנחנו לא מתנהגים בצורה גלית? אנחנו לא מתנהגים בגלל שקשה מאוד למנוע סביבנו להתבונן בנו כל הזמן. אנחנו לא חלקים שאנחנו מבודדים לחלוטין. כל מה שלא תעשו, אם תצליחו לבודד חלקיק מאוד קטן, שהוא אף אחד לא התבונן בו. עכשיו, מה פירוש? אתם יכולים תמיד לנסות לחשוב גם איך אפשר להסתכל על משהו בלי להפריע לו גם. זה מאוד מאוד קשה, בגלל שכאשר אני רואה אתכם, באים פוטונים מהאור כאן, פוגעים בכם וחוזרים לעיניים שלי. אם אני אסגור את העיניים, זה לא ישנה שום דבר, נכון? אם אני לא אשים סטודנט שימדוד את הדבר הזה, זה לא ישנה, הדבר הזה עדיין לא יעבוד. מספיק שמישהו מסתכל, אפילו אם אתה לא מסתכל על התוצאה. זאת אומרת, אי אפשר למצוא דרך להתבונן מבלי להפריע. וברגע שאתה מפריע לאותו גל מתקדם, אז הגל הזה כבר לא רוצה להתנהג יותר בתור גל, וההתנהגות שלו היא התנהגות חלקיקית. עכשיו, זה קשה להבין את הדבר הזה, ואנשים גדולים מאיתנו אמרו אותו דבר, מקס פלנק, אוקיי? זה למעשה אבי תורת הקוונטים, אוקיי? אמר, אם מישהו אומר שהוא מסוגל לחשוב על קוונטים מבלי להסתחרר, זה תרגום בגרמנית. משמע כי הוא לא הבין לגביהם דבר. וגם פיינמן, אוקיי? שהוא פיזיקאי דגול,
אוקיי? אני חושב שאני יכול לומר בבטחה שאף אחד לא מבין התנהגות קוונטית. אז המילה כאן מבין. אנחנו לא מבינים, אנחנו פשוט צריכים לקבל אותה כתורה מסיני, ולהגיד, ככה הטבע מתנהג, ובהתאם לכך אנחנו צריכים לפעול, לתכנן, להימנע וכו'. זאת אומרת, מה שקורה עכשיו, שגם באטומים, גם ברכיבים ממוזרים שמתחילים להיות קרובים למולקולות אטומיים וכו', יש להחליף את הפיזיקה הקלאסית האינטואיטיבית בפיזיקה קוונטית, להבנה. אז עכשיו אנחנו ניקח כמה דוגמאות, אוקיי? איפה הדבר הזה, מה זה, 2-3 דוגמאות כמה הדבר הזה יכול להיות שונה. אז ראשית, הטרנזיסטורים הגדולים, הלא ממוזערים, מה קרה? הגודל היה קלאסי, גודל מיקרונים זה גודל גדול, קלאסי, והאלקטרון שנע בתוך החומר הוא נע מרחקים מאוד מאוד גדולים, כך שהוא יתנגש בכל מיני דברים. יתנגש ברעידות של החומר, יתנגש בחלקיקים אלקטרונים אחרים, impurities, מה שאתם רוצים, ולכן הוא נצפה, הוא התבוננו בו. בכל פעם שהוא הגיע לאיזשהו מקום, הוא פגש את מישהו, והמישהו הזה למעשה עקרונית התבונן וידע לאן הוא הולך. אז ההתנהגות הייתה קלאסית למעשה. עכשיו, אם אני לוקח את הטרנזיסטור, זה חתך של טרנזיסטור של אינטל. אוקיי? הנה המקור, השפך והשער במרכז, והוא גדול, הוא מיקרון מפה לפה, ואז אני מראה לכם פה שמפה לפה נע אלקטרון כאלקטרון, כחלקיק. כאן האלקטרון נע, אני לא מראה לכם פה שהוא מתנגש, אבל הוא מתנגש והוא נע כחלקיק בגלל שהוא נמדד, הוא נצפה. אוקיי? אבל כאשר אני מקטין את המיקרון הזה ל-30 ננומטר, כמו שהטרנזיסטורים היום כבר הם, אז הוא כבר מתנהג גס כגל. זאת אומרת, וגל, לעומת חלקיק, מתאבך. הוא עושה דיפרקציה, הוא עושה נפיצה, וכו'. ויש לו גם רמות קוונטיות מסוימות, שאני לא אכנס לזה בגלל קוצר הזמן שלנו, אבל הוא מתנהג באופן שונה, כמו שהראיתי לכם קודם. עכשיו, מה יקרה? אז בניתי מעגל, כאילו מעגל שנמצא בתוך צ'יפ, אבל אני ממזער אותו מאוד, לגודל מאוד קטן, לגודל קוונטי. אז הנה, תראו, מעגל הכי פשוט בעולם. אל תיבהלו. הנה הטרנזיסטור, אוקיי? זה הטרנזיסטור שראיתם קודם, ואני מחבר אותו עם איזה בטריה, ואני מודד זרם, ואני כאן במקרה שם 2 נתיבים לזרם. הנתיבים האלה קוראים להם נגדים. זאת אומרת, מאפשרים לזרם לעבור מפה, יש לו התנגדות מסוימת, ומאפשר לזרם לעבור מפה לפה. למעשה, תחשבו שאתם באים ויש, במקום גשר אחד, יש 2 גשרים. זאת אומרת, אני רוצה להקל על המכוניות לעבור, ואני בונה 2 גשרים במקום אחד. אוקיי? וכל הגודל הזה הוא עשרות ננומטרים, כמו שהראיתי לכם קודם. אז בואו נראה עכשיו מה קורה, כאשר כל הדבר הזה הקלאסי מתחיל להיות ממוזער מאוד. אז ראשית, בואו ניקח את 2 הנגדים האלה, קוראים להם נגדים במקביל. 2, אחד פה ואחד פה הם 2 במקביל. אז מה המודל הקלאסי? אז הנה 2 הגשרים שלי פה, הזרם נכנס פה, הוא מתפצל ל2, יש עכשיו, וכאן יש לי כביש רחב יותר, ולכן אני מקבל עכשיו זרם כאן, שהוא הסכום של הזרם, כתוב כאן I1, I2, הוא הסכום של הזרמים האלה. קלאסי, סכום 2 זרמים שעוברים דרך 2 הנתיבים במקביל. עכשיו, אם אני הולך למודל הקוונטי, אז אנחנו עכשיו יודעים שהאלקטרונים עכשיו, צריכים להתייחס אליהם כגל. ואז אני מסרטט כאן משהו אחר. אתם רואים כאן, הנה הגל, ואם תסתכלו כאן, סיכמתי גל כזה שמגיע מפה וגל כזה שמגיע לפה, זה בדיוק כמו ניסיון 2 הסדקים. וכאן אתם רואים שבניתי אותם באותה פאזה. אתם רואים שהרכס פה הוא מול הרכס פה, והשקע פה הוא מול השקע פה. וכשסיכמתי 2 גלים שהם בפאזה, קיבלתי גל עם אמפליטודה כפולה, כך שהזרם הוא כפול. אוקיי? עכשיו הייתי יכול גם לשנות טיפה, אני לא יודע, את הגודל, כאן לא שיניתי, את הגודל שזה לעומת זה, ואז בניתי משהו כאן שמגיעים בפאזה הפוכה. אתם רואים שכאן כאן נמצא, כאן יש שקע, ופה מול הרכס וכו'. זאת אומרת, הם זזו אחד מול השני בפאזה של 180 מעלות, אוקיי? ואז למעשה הם מסתכמים לכלום, לאפס. זאת אומרת, אין לי זרם ביציאה. יש לי התהפכות הורסת, ואין לי זרם. אז חיברתי 2 נגדים במקביל, אבל הם נורא קטנים, ואם הפאזה ביניהם היא לא פאזה של אפס, הם בדיוק שקע מול שקע ורכס מול רכס, אני יכול לקבל זרם הרבה יותר קטן, או נתק. זה למעשה כאילו נתק, אין זרם שעובר, הם הופכים להיות מבודד. הוספת נתיב זרם נוסף עשויה לגרום לנתק.
אוקיי? וזה עקב תופעת ההתהפכות. שהאלקטרונים לא מסתכמים כמו איזה בין קאונטינג, אלא אני צריך לסכם גלים שיש להם אמפליטודה ופאזה. הנה דוגמה נוספת. למה אני אמרתי לכם קודם להסתכל על המבודד? המבודד הזה הוא סופר סופר חשוב. למה המבודד הזה כל כך חשוב? בגלל שאם הוא לא יהיה מבודד, אז יתחיל לזרום זרם גם מהשער לכאן. אני רוצה שיזרום זרם מפה לפה, והמבודד הזה לא יאפשר לאלקטרונים לזרום דרכו. ככל שאני הולך ומקטין את גודל הטרנזיסטור, עובי המבודד הולך וקטן באותו זמן. הכל קטן, פרופורציוני. אוקיי, אז ראשית בואו נדבר סתם על מבודד עבה. מה קורה למבודד עבה? זה מין סימולציה טיפשית ביותר. אני לוקח אלקטרונים על מבודד עבה, ואף אחד לא עובר את המבודד העבה, בגלל שהוא צריך להיות מבודד. אבל מה עכשיו אני עושה, אם אני רוצה עכשיו, אני מקטין מאוד את ההתקן, הוא מאוד מאוד קטן, המבודד מאוד דק, ועכשיו אני שולח אלקטרונים גם אל המבודד הזה. זה המבודד שנמצא מתחת לשער. אני רואה שבאמת האלקטרונים לא עוברים, אבל משהו כן עובר. זאת אומרת, יש לי הסתברות סופית לעבור את המחסום. זה מחסום, אין לך אנרגיה לעבור אותו. אבל אתה עובר לצד השני, האפקט הזה נקרא למעשה אפקט המנהור, ועוד הפעם אפשר להסביר אותו, אם אתה מתייחס לאלקטרון בתור לא חלקיק אל הגל, אז הגל מגיע, ואז למעשה בתוך המחסום הוא דועך מאוד מהר יחסית, והוא יוצא באמפליטודה הרבה יותר נמוכה. והאמפליטודה הנמוכה, האמפליטודה של אותו גל, חלקיק, היא נותנת לך אינדיקציה להסתברות לעבור לצד השני. ככל שהאמפליטודה תהיה קטנה יותר, ההסתברות לעבור לצד שהיא קטנה יותר. זאת אומרת, התורה שלנו כבר היא תורה הסתברותית. במכניקה קלאסית אין לי הסתברות, אם אני יודע את כל תנאי ההתחלה, אני יודע גם תנאי הסוף. אז יש לי כאן הסתברות סופית שהחלקיק יעבור לצד השני. וזה בעיה. יש לי עכשיו את המבודד, כאן, מתחת לשער, ועכשיו לא יזרום בו אולי זרם גדול. אבל ככל שאני אקטין אותו, ההסתברות הזו לעבור תלך ותגדל. ולכן הזרם ילך ויגדל. וזה מה שלמעשה גורם לקשיים מאוד רבים בתעשיית המיקרואלקטרוניקה היום. הם צריכים למצוא מבודדים כאלה טובים, שאפילו שהם יהיו נורא נורא דקים, עדיין לא יזרום זרם מנהור, טאנלינג, דרך אותם מבודדים. ואני אראה להם עכשיו סתם תופעה מאוד מעניינת, שקורית גם כן, אוקיי? זה מה שאני אמרתי עכשיו, שמבודד דק מתחיל להיות מוליך. בואו ניקח עכשיו שני מבודדים. אני עכשיו רוצה להוריד את כמות המנהור. אני יכול לעשות את זה על ידי כך שאני אגדיל את עובי המבודד, ואני יכול לשים מבודד ואחריו עוד מבודד אחד. אז ברור, מה שיקרה עכשיו זה כבר קוונטי, אוקיי? אז אני מעביר שני מבודדים, וההסתברות לעבור אותו היא קטנה, אבל ההסתברות לעבור אותו ואחר כך גם אותו, זה למעשה הסתברות בריבוע. אם ההסתברות היא 10 במינוס, לא יודע, 3, אז ההסתברות בריבוע 10 מינוס 6. אז באמת הקטנתי והמנהור הופחת. אבל מה יקרה אם אני לוקח ואני מרחיק את המבודדים האלה לאיזשהו מרחק ספציפי, ואני מנסה לעשות את זה, ותכף אני אגיד לכם מה המרחק הספציפי, אני רואה עכשיו שכל אותם אלקטרונים עוברים בהסתברות יחידה. נכון? שזה דבר ממש ממש לא ברור, אם מסתכלים על זה בצורה כזו. אבל אם אנחנו נזכרים שלמעשה האלקטרון הוא גל, ואם אני עכשיו יודע שהמרחק בין שניהם, אני אומר שהמרחק ביניהם הוא אורך גל שלם, אורך גל זה המרחק המרחבי בין פיק אחד לפיק שני, אז אם אני מרחיק אותם שיש כאן אורך גל שלם, אפשר להראות בחישוב די פשוט שכל האלקטרונים עוברים. עכשיו, איך תגידו, איך זה יכול להיות דבר כזה? אני יכול רק לתת לכם איזו תחושה שמה שקורה, יש כאן התהפכות מורכבת. יש כאן אלקטרון, נניח שהגל מגיע בהתחלה, חלקו מוחזר, חלקו מועבר, ברגע שחלק עבר, חלקו מוחזר, חלקו מועבר. מי שחזר, עוד פעם הולך לכיוון הזה, ועוד פעם חוזר, ועוד פעם מועבר. זאת אומרת, יש לי כאן סכום של הרבה מאוד גלים שהולכים הלוך וחזור, הלוך וחזור, הלוך וחזור, ואני מסכם סכום על טור שהוא למעשה אינסופי. וכשמסכמים טור, אפילו שזה טור יורד אינסופי, עדיין ישנה הסתברות סופית, וההסתברות הזו היא אחת. יוצא שזה אחת. כאשר המרחק ביניהם הוא בדיוק אורך גל. שזה מאוד מאוד מפתיע גם כן. אוקיי? אז אתם רואים כאן שני דברים מאוד שיקרו, שקורים כבר היום בהתקנים מאוד מאוד ממוזרים, שהם מאוד מאוד שונים מההתנהגות הקלאסית. אז זה מה שאמרתי, יוצר קצר, זה כאילו, קצר זה למעשה הסתברות אחת לעבור מצד אחד לצד שני. וגם על אפקט המנהור קיבלו פרס נובל, אוקיי?
זה סתם לסדר את העין. ואני עכשיו מתקרב לסיום. עכשיו, רק כדי לנצל את אותו אפקט המינור, היום אפקט המינור מנוצל על ידי המון אפליקציות. אחת מהן שאני מראה לכם כאן, שאני לוקח איזה טיפ, ובקצה הטיפ אני מראה לכם את האטומים האחרונים בקצה הטיפ הזה, מתקרבים איתו למוצק, לגביש במקרה הזה, ולא נוגעים בו. אבל נמצאים מאוד קרוב שיש זרם מנהור. יש tunneling current, נכון? אמרנו, זה מבודד, הוואקום ביניהם הוא מבודד, אבל זה כל כך קרוב, אז יש הסתברות מעבר סופית ויש איזשהו זרם סופי. ואז אתה נע עם הטיפ הזה מימין לשמאל נניח, אוקיי? משמאל לימין, אתה נע לאורך הגובה הזה, ואתה שומר על כל הזמן זרם קבוע. אז אם אתה פעם קרוב, אם אתה נמצא ככה, ופתאום אין לך אטום, האטום חסר פה, אז הטיפ יורד למטה לשמר את אותו זרם. בקיצור, הטיפ בלי לגעת נע על פני החומר, ותנועתו למעלה ולמטה משחזרת את פני החומר. ובצורה כזאת, הצבע הכחול הוא כמובן false, אבל בצורה כזו אתם היום רואים בקלות אטומים, שבעבר ניחשנו שקיימים אטומים מסודרים בסריגים, אתם רואים אותם היום ממש בעין. ראינו את זה גם באלקטרון דיפרקשן שהראיתי לכם קודם, בדיפרקציה של אלקטרונים שהראיתי קודם, שגם כן הייתה כתוצאה מאלקטרונים שנכנסו בתוך אותו גביש ועשו הרבה מאוד התאבכויות בתוך אותו גביש, ונתנו לכם את התמונות של נקודות השחורות, הלבנות על פני השחור שהראיתי לכם קודם. אז פה אתם רואים את האטומים, אתם רואים המרחק ביניהם הוא בערך 0.3 ננומטר. זו תמונה יפהפייה. ומשתמשים בזה באותו אפקט מנהור בהרבה מאוד אפליקציות נוספות היום. אז בתעשיית המיקרואלקטרוניקה זה היה ניוסנס, אבל פה זה דבר מאוד שימושי. עכשיו, בעתיד, אני לא בטוח עד כמה זה יהיה מהיר, אנחנו נוכל גם לבנות רכיבים מאוד קטנים על ידי אותו אפקט מנהור, על ידי כך שנוכל להזיז אטומים, אוקיי? אז הנה דוגמה שאתה לוקח אטומים, מזיז אותם על פני השטח, אוקיי? מזיז את האטומים על פני השטח, ולמעשה, אתה בונה למעשה כאן אצטדיון, אוקיי? אז מה שאתם רואים כאן, למעשה, השפיצים האלה כאן, זה האטומים עצמם, והגלים האלה שאתם רואים פה, זה למעשה אלקטרונים חבויים פה בפנים, והם נמצאים ויש להם מין גל עומד כזה, שהם באים לקירות וחוזרים פנימה, ואתם לא רואים רק את האטומים על פני השטח, אתם רואים גם את האלקטרונים שנמצאים למטה, שמרוחים, בגלל שאלקטרון הוא גל, הוא לא נמצא במקום אחד, הוא מרוח מסביב. זה בסדר אם אתם לא מבינים כל מילה שאני אומר, אני רק, לפחות המלודי, תזכרו משהו, תמונה מאוד יפה, שפשוט לא הייתי יכול למנוע מעצמי להראות לכם את התמונה הזו, אוקיי? האדם שצייר את התמונה הזו למעשה הוא חוקר במעבדות אייגלר, במעבדות IBM שבסן חוזה, והוא קיבל את הבקלי פרייס לפני שנתיים. לא בקלי, קבלי פרייס לפני שנתיים. אוקיי, לא חשוב. אבל עכשיו, היום אנחנו מייצרים את הרכיבים, לא בצורה הזו בכלל, זה צורה עתידית אם היא תהיה בכלל, היום אנחנו לוקחים למעשה, ואני לא הולך לפרט בגלל הזמן הקצר, אני לא אפרט איך אנחנו עושים את זה, אבל למעשה אנחנו מפסלים. הטרנזיסטור היום לוקחים גוש חומר גדול, סיליקון גדול, ואנחנו מפסלים אותו. בצורה הזו, כמו שאנחנו מפסלים פסל, אוקיי? זו הצורה שאנחנו היום בונים טרנזיסטורים, אוקיי? זורקים הרבה מאוד חומר, וזה הטרנזיסטור שיוצא, שהוא מאוד יפה. וככה, אלה הדברים שיוצאים בסופו של דבר לאחר הפיסול הזה, אוקיי? והפיסול הזה הוא מוגבל לגדלים, אתם יודעים, של העשרות או ננומטרים, אוקיי? אבל באיזשהו מקום הוא גם כן יהיה קשה מאוד להקטין יותר מזה, ונצטרך למצוא דרכים אחרות לעשות את זה, אוקיי? אז אני השתמשתי בהרבה מאוד מילים פה, אוקיי? אלה המילים שהזכרתי פחות או יותר, כנראה שכחתי די הרבה כאן, אוקיי? אז פחות או יותר, הדברים שדיברת עליהם יהיו כלואים פה, ואתם צריכים איזשהו מקום לקחת איתכם, שבהתקנים מוליכים מחצה ישלטו בעתיד תופעות קוונטיות מאוד רבות, והאלקטרונים יתנהגו גם כחלקיקים וגם כגלים, אם נתבונן בהם הם יהיו חלקיקים, ואם לא נתבונן בהם הם יהיו גלים. ומה שאנחנו עושים היום, אוקיי? אנחנו לומדים, א', מה קורה שהרכיבים נורא קטנים, איזה תופעות קוונטיות לא צפויות, אנחנו יכולים להגיד תופעות קוונטיות שאנחנו מבינים, הטאנלינג הזה שהראיתי לכם וכו', או התאבכות, אבל הרבה פעמים שיש הרבה מאוד אלקטרונים והם מדברים זה עם זה, קורות תופעות קולקטיביות שאנחנו לא מסוגלים להסביר אותן, ואנחנו מגלים אותן באקראי. פתאום אלקטרונים מתנהגים כמו שברי אלקטרונים. פתאום יש מטענים מכל מטען אלקטרון, אנחנו מודדים שברים של שליש או חמישית של אלקטרון, שכל הסופ הזה של אלקטרונים מתנהגים בצורה כזאת.
אז עכשיו, מה יקרה עכשיו? איך פתאום שברי אלקטרונים, איך הם יתנהגו, אם אני צריך ליישם את זה לאיזה דברים מעשיים יותר. אז אנחנו למעשה, מה שאני אומר כאן, רוצים לבנות אלקטרוניקה עתידית שמנצלת, ואני אומר כאן כאילו במרכאות, את מגרעותיה. אני חושב שבזה אני אסיים. תודה רבה. בטח. אני לא בטוחה שאני אצליח לנסח אותה נכון, אבל אני אנסה. אתה אמרת שהסיבה לרמות הקבועות בתוך אטום, לרמות קוונטיות, זה בגלל התופעה הגלית של האפס. מצד שני אמרת גם שאם אנחנו מודדים משהו על האלקטרון, אז אנחנו עוד תנאי כמו חלקיק ומוגן. אז איך זה שאם אנחנו מודדים את האורביטים של האלקטרונים בתוך האטום, הם עדיין ממשיכים להיות אורביטים קבועים ולא מתחילים להתנהג? מי אמר שאנחנו מודדים אותם? לא יודעת, אני שואלת, אם היינו מנסים למדוד את התנועה של האלקטרון בתוך האטום. אם היית מצליחה באמת למדוד את התנועה הזאת, אז באיזשהו מקום האלקטרון היה קורס. הייתי בעצם, אז זה היה קורס. כן, אבל הוא מאוד מבודד מהסביבה, קשה מאוד. הוא מאוד מבודד מהסביבה. אתה יכול לקחת ולהעיף פוטון ולהוציא אלקטרון החוצה ממנו לחלוטין. אתה יכול איכשהו לשחזר את המצב שלו שם, אבל אתה ישירות להסתכל על אלקטרון, לראות אם הוא נע בתוך הדבר הזה, בתוך האורביטל הזה, אתה לא יודע לעשות. כן, רפי. אמרת שמקבלים הסתברות אחת בסיטואציה מסוימת של אורך גל של שני האופנות האלה. נכון. כתוצאה מזה תהליך אינסופי של רקורסיביות. נכון. אבל זה לוקח זמן לאינסופיות הזאת. אז איך זה מקבלים הסתברות אחת? התהליך הזה צריך לקחת... נכון, נכון, אבל הזמן הזה, הלוקח זמן שלך יכול להיות פמטו-שניות, בגלל המהירות, אבל זה נכון. אם היית מסתכל ב-time dependent effect, היית לוקח אלקטרון, מזריק אותו, אז היית רואה שהאחד הזה, ההסתברות אחד, מופיעה לאט לאט עם הזמן, אבל הלאט לאט הזה יכול להיות פמטו-שניות או אטו-שניות. זה בהחלט time dependent. שאלה טובה. יש לנו תופעת המנהור. אם אתה לקחת גל, אורך גל, כמרחב בין שני המודדים, ואז הראית שזה עובר. ואם היית לוקח מחצית אורך גל... מחצית אורך גל גם עובר. אני לא רציתי לסבך, זה עובר בחצי, 1, 1.5, 2, 2.5, אבל אמרתי 1, זה יותר קל לדבר על זה. תאורטית, זה היה צריך להיות הסתברות 0 לא, לא, לא. ההסתברות פשוט יורדת לאיזה מינימום, ועולה ל-1, ויורד למינימום, ועולה ל-1, ככל שאתה משנה את המרחק ביניהם. עוד שאלה, כמו שאמרת במזעור, בעצם אתה הדגמת שנוצרת אנדרלמוסיה בין הקוונטיות לבין הניוטוניות. אז השאלה, אם אתה ממשיך למזער, האם ניתן לשליטה המצב הזה להפוך ולשלוט בשני המופעים האלה? אבל זה בדיוק השאלה שנשאלה קודם. באיזשהו מקום, אם אתה תעשה משהו שאתה תפריע למערכת, תסתכל על המערכת, תהפוך אותה למשהו קלאסי. אז איך ניתן בתוך דבר כזה, בתוך צ'יפ, להסתכל עליו? אתה מסתכל עליו, בגלל שהוא יושב בטמפרטורת חדר, וטמפרטורת חדר, האטומים זזים, יש תנועה טרמית, וזה מדידה. זאת אומרת, אתה צריך להגיע לממדים שהם קטנים יותר ממה שנקרא מדרך חופשית ממוצעת. יש איזו דרך חופשית ממוצעת שהם לא מתנגשים בכלל. אז ככל שתקטין, בסופו של דבר תוכל להיות קוונטי גם בטמפרטורת חדר כמו אטומים. לגבי עניין אפליקטיבי, אתה יכול לקחת את החומרים האלה ככל שהם מוזערים ולשים אותם בתוך דם למשל, בתוך נוזל גוף, ושזה יעבוד? כן, לא רואה שום סיבה למה לא. סיליקון בתוך נוזל. אתה צריך לחבר עליו את החוטים, כן, אין שום סיבה. כן. אורך הגל הזה משתנה בין יסוד ליסוד? אורך הגל משתנה בין חומר לחומר, בין אנרגיה של האלקטרון. ככל שאתה מעלה את האנרגיה של האלקטרון, את מזריקה אלקטרונים באיזושהי אנרגיה מסוימת נניח, כדי לבדוק את הניסיון הזה, אז ככל שהאנרגיה גדולה, אורך הגל הולך וקטן. אז הוא תלוי במסה של האלקטרון בחומר, באנרגיה שלו ובחומר עצמו. האלקטרונים שזורמים דרך מבנה של DNA זה בגודל של
צריך להיות שם אפקטים קוונטיים. תלוי עוד פעם אם ה-DNA הוא ברום טמפרצ'ר. אז אני לא חושב שיש הרבה אפקטים קוונטיים. לא בטוח שמצאו כזה דבר עכשיו. כאשר אתה עובד בטמפרטורת חדר, אתה למעשה, עוד פעם, ההתבוננות קיימת כל הזמן. ולכן אני חושב אלא אם כן זה מאוד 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 קטן, מתחת, שתהיה הסתברות שבאמת, שמישהו יתבונן באלקטרון הזה. אם אתה יודע לקחת את DNA ולקרר אותו טמפרטורה נמוכה, לעשות לו פריז, יכול להיות. אני לא חושב שבגוף האדם, לדעתי, אני לא חושב שיש אפקטים קוונטיים. אני לא חושב שיש אפקטים קוונטיים. אז אם אני אהיה צ'רמן, אני צריך להגיד גם שאני מסיים? אוקיי.